אמן. שלום כבוד הרב. קניתי למישהו שופר, אומר לי, זה שופר אשכנזי. לא, אתה לא הבנת. זה עבר הגעה, אבל... שלא יהיה אי-אם, אבל לא. הרג'ו מהמיפן. הרג'ו, אולי אשכנזי או בדוני... וואלה, מי דונה. הוא לא קור. זה אני התכוון. הוא לא קורא, הוא צריך להגיד אותו. טוב, אני אסתור לעשה. אני? בלה, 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 בלה. אתה לשים את השם שלו לקפוץ איזה גלגול פתאום. או, גם מיוחד. הרב, אתה? לא. של מויאן? חכם עקיבא. או, ברוך השם, אתה לפה. יליד ימין אמר. ראית את זה? בצלב. בצלב לגל. שזה בתוך הקופסה, באצבע אתה מסובב אותו. כן, לא, לא צריך לראות. בקלות אתה יכול לעבור מצד לצד. זה משהו מדהים, הפטנט הזה. זה לגל. למה אתה עושה? זה חידוש. בשם השם ונצליח. ברשות המשפחה, אני רוצה להתחיל בספר תורה. שקט בבקשה. בשלוח חדר הבן. גברת, מה? בגדול החל. המילה שלחו. זה כמעט השם שלכם. כן. שלום. איפה הוא? כן. איפה הפקק? כן. תביא לי חתיכת עיתון. אולי נביא את הזה קצת לפה, בבקשה. נהנה, נהנה. תביא לי עיתון. יקר, יש שם עיתון, תביא לך לך עיתון. שם מהסוף. תרים את הצפת. תודה. שלום שלום, אני רוצה לדבר.
זה מה שאתה רוצה, לא? כן. ערבי. אתה יודע. ערבי. לא, זה יותר חשוב. אשר שלחו. למה? יש לך כאן. אני בני כאן? נתחיל, זה צריך לסגור את המם. מם סופית, נו? טוב. מי זה הראשון? הרבדרין. לשם קדושת? זה מה שאני חושב, לא מה אני חושב. זה מסוכן פה, היה זה. שאתה תשב לידו, מישהו אחרי יישב לידו. לא, אבל אתה צריך להחליט, לשם קדושת כתיבת ספר תורה. מי רוצה לזכות אחריו ואות הבא אחריו? איזה אות אתה רוצה? מם. יש מם. יש מם? יש מם. זהו. טוב, זהו. אני כבר יש לדעת. משפחה, תמכור אחד. בוטין הקדושים. הוא יברך את שם הטוב. רבנשה בן... ברוך. שהשם מלא משלו דיבור לטובה. אמן. יראה נחת מכל יוצא חלציו. אמן. בסוף השמחות, בבריאות איתנה ונכונה, ונאמר אמן. אמן. מם בבראשית, איפה? לא. מם סופית. אני כותב, פשוט שקל, פשוט ספר תורה. יש להם היו? יש להם, לא, היו, זה יותר מדי קטן. לא רציתי להשתכן. צלק? לא. יש רש, יש. חט. לא. יש שטפים, רשים, למדים, חפים. זה משנה לנו, זה כל מאוד חשובה. יש רשים, למדים, טווים. גדולות יותר, כדי ש... רבי יצחק מוזמן לרש, בכבוד. אין לי בעיות. רבי יצחק בן אברהם. אני שמעתי שיודעים לעשות פה כלי, לי, לי, לי. אבל למה לא שומעים? נכון. ככה אני אגיד לכם איפה. 260 פעם ראשונה? פעם שנייה? למד. פעם שלישית זכה. מי שברך אבותינו? הוא יברך את יעקב. כבוד מצד שני. בן נעמי. נגילה הללויה. השם ימלא משלו דיבה לטובה. נגילה הללויה. נגילה. נדחי ידידי וגרד מצנאי וגרד מצנאי אוי ואינת נגלה נגילה נגילה הללויה נגילה נגילה הללויה נגילה בזמן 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 אתם יודעים, ספר תורה
ספר תורה מובילים בחופה. אני רוצה להזמין מישהו שבעזרת השם השנה השם יזכה אותו ללכת לחופה. קוראים לו יריב בן רפאל. רש רש לא שערים בשביל כבוד הרב? נשיר, בטח נשיר. לשם קדושת ספר תורה. שהוא לא יתבלבל, אם אני אשיר הוא יתבלבל, אני לא... אחרי שהוא יגמור. שדאי הוא יברך עודו ושמו אמור וצאתו שדאי הוא יברך עודו בו וצאתו כל העם יוצאים לקראתו ואומרו לו ברוך הבא ברוך הבא בכבוד הרובה אמרנו שקודם אותי חזור, לא? בסדר, זה תרש עכשיו? לא, יש לנו כאן, רגע איפה אתה מולדת? השמיים יזמחו השמיים ודגל הארץ ים הים ים הים ים הים ומלוא מי שברך אבותינו הקדושים הוא ייתן זיווג הגון להרצל בן הלל. אתה יודע, שני הים זה גם חתונה וגם זרע חי וקיים. הרצל בן הלל, שהשם ימלא משאלות ויבוא לטובה. אמן. יזכה שההורים שלו יוליכו אותו בעזרת השם השנה לחופה. אמן. בסוף השמחות. בבריאות איתנה ונכונה. אמן. אמן. 226. 226. 10 במספר. אברהם בן יצחק שואל שם קדושה ספר תורה ספר תורה למי שעכשיו אני רוצה לקרוא לו יש לי סינטימנטים נולד לי שבוע שעבר בן היום הוא כבר בגיל 21 רגע גם מזל טוב אנחנו עשינו לו ברית המואל אומר מה הסתכלת בפרשת השבוע אני אומר לו לא מרוב התרגשות לא הוא אומר תסתכל כתוב אלה תולדות יצחק בן אברהם אברהם הוליד את יצחק אז לבן שלי קוראים יצחק ולי קוראים אברהם לצדיק הבא גם כן קוראים לו יצחק בן אברהם אברהם בן יצחק גם יצחק אותו דבר אותו דבר וקרוב אצלך בעזרת השם בוא אברהם אח שלי אח שלה הנה מתו בוא בנאי הנה מתו שב, שב. שב. יד ימין, יד ימין. יש לי שני תפים. האות הבאה זה האות האחרונה בחבית אותיות התורה. עוד תף. טוב, אז מי שרוצה לקנות בבקשה כמה? אנחנו התחלנו מחיר התחלתי כמה? אין בעיה
100 שקל. 100 שקל בחבר. לא, 200. 200. פעם ראשונה. 300. אז מה? אוקיי, היא אחותך, לא אחותי. 300. פעם ראשונה 360, פעם שנייה 360, 400, כסף עובר לסוחר, נו, 400, איזה עוד? זאת אומרת אם יהיה עוד שיר יהיה יותר, בטח, אין בעיה, עוד תף, עוד תף 400, תף 400, 500, עוד שיר. יש לך רקיע לרקיע, בין אות לאות זה 500, ככה כתוב, בין רקיע לרקיע 500, כדי לעבור מאות לאות צריכים 500. פעם ראשונה יברכך השם את ציון אוהבת ובירושלים. שלא אני לוקח את השיר בחזרה. לא פעם שלישית אלא פעם אחרונה 500, בכבוד. מי שברך אבותינו הקדושים יברך. בנים ובנות, חתנים וכלות, נכדים ונכדות, ובעזרת השם בקרוב גם נינים. שהשם ימלא משאלות דיבם לטובה. ייתן להם אורך ימים ושנים טובות, בבריאות איתנה ונכונה. זכות הספר תורה יגן עליהם, ושהשם ייתן להם סוב השמחות. בכבוד. בכבוד ליחזקאל. כמו שלא אבין אמן סתד תורה זה יזדן ברי קומת אינדר אבל יקם ראשין אסת که یک تا و یقین است شما از روی دین است به میزوتش به جان בריאש, בריאש, בריאש. בריאש, בבוא, בריאש, בריאש. מי שברך אבותינו, הוא יברך את הילה בת תורן. ששם ימלא משאלות ליבה לטובה. ישלח לה זיווג מתאים לשאול תשמתה בקרוב עוד השנה. שההורים שלה יוליכו אותה בעזרת השם לחופה. אמן. לתורה, למעשים טובים. אמן. ולגיל בן שושנה. לגיל בן שושנה באותו המחיר, מה? זיווג עבור. זיווג. אם הם לא אחים, אז זה... אין בעיה. שהשם ישלח לו זיווג מתאים. אמן. בסוף השמחות, אם אלה משלמים... פעם שנייה? מי אמר 500? 400? פעם שלישית, בכבוד. מי שברך אבותינו הקדושים הוא יברך? נחמן בן. בן. נחמן בן נחמיה. עכשיו הבנתי. שהשם ימלא משאלות. מה אתה רוצה? הרי סלם. הרי הכסים. שילמת אותי? לא שילמת אותי. תגיד מה שאתה רוצה. אני רוצה להזמין אישה. רגע.
יש. את מלכה. למה אנשים לא בתוך העניין? באות רש. למה באות רש? קודם כל, לאמא שלה יש אות רש. בית רש זה רפואה שלמה, בריאות איתנה ונכונה. ולפעלה גם יש אות רש. אז מלכה בת קרמלה. מלכה בת קרמלה. מלכה, מלכה. אמא. מלכה נלה, אלא רפא נלה. היא עושה את בעלה שליח רפאל. רש, רפואה. רפואה. קודם כל. וקוראים לו מלאך רפאל. מלאך רפאל. אז הוא כותב עכשיו עוד לזכותך שהשם ייתן לך רפואה שלמה. אמן. לא לזרוך סוכריות בכזה. מי שברך אבותינו הקדושים. לא לזרוך סוכריות. הוא יברך את שם הטוב. רבי אליהו שקלו. שבוע נעים זמירות ישראל. אנחנו מתפללים לבורא עולם שהשם ייתן לו שמחות ונבוא לשמח אותו. זיווג מתאים לבנו, לביתו, זיווג הגון בקרוב. אמן. רבותיי, אמן, אני לא ביקשתי כסף. תגידו אמן. אמן. האות הבא זה למי. התחלנו ברפאל רש, למד מסתייב, כן? למד. גם נשים יכולות לקנות בלי שום קשר. מי שרוצה מי שברך גם יכול לקבל. הנה מלך ישראל חי וקיים. נו, הבן גם למד וגם רש רפאל אמן, אמן, אמן ולמד, אז איפה שני אותיות? אמן הלמדים עומדים להיגמר, חבר'ה אדם, אל תזיז אותי ברכה מי שברך אם אתנו שר אל פחל מלאה שפה שלמה כל חולות המסלם למוניר מוניר בת חנום שהשם ישלח לבריאות אמן כל עברה וכל גידה אין לה רפא נעלה אין לה רפא נעלה שתראה נחת מכל יוצא חלציה ונאמר אמן אמן להיות בשמחה מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת המילה. עוד למד, למד, עוד למד. רגע, בואו נראה מה, כמה נשארו. יש מלא, יש כל עד, מבראשית עד הסוף יש לך. נכון? אז אנחנו נזמין את יעקב בן יצחק, אין מה לעשות. יאללה יעקב. יאללה יאללה. יעקב בן יצחק. אנחנו מאמינים נביא, ואין לנו על מי להישאר. רציתי לקנות במה? זה יהיה ביוטיוב, אני מקווה. למה? רבותיי.
סימן שהלמד יחד שלו, לא? גדירת שלו. יריב! גדירת שלו. יש כל כך הרבה למדים, זאת אומרת שהלמד היא חשובה, לא? יוני, איפה הילדים שלך? הילדים שלי יבואו לפה. זה עובר, זה עובר. בדיוק, זהו, מספיק. מי שבא לכם אתם? תגיד, לשם כתיבת ספר תורה. מה אתה? ברוך השם. איתי ונוי. איתי ונוי. אמן. יהודי, תנא. סוב השמחות. ונאמר אמן. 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 לקרוב, לקרוב. אל תזענו שיחד. שיפה זה בדיוק, זה... מה אתה רוצה לצחוק שהוא רשם את... הגדולה, לילה, הלילה, לילה, שמחה גדולה, לילה, הלילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה. מי שברך אריק בן יצחק? לא, אריק בן, היי. היי. אריק? אריק הוא אריק. אריק הוא אריק. אריק. אהרון. מי רוצה לקנות את האות הבא? האות הבא. חביב, חביב סולימני ואשתו אילנה והנכדים. אמן. השם ימלא משאלות ליבם לטובה. אמן. כאילו נחת מכל יוצא חלצה. תשמע, זה כולל. חתנים, כלות, בנים, בנות, נכדים, נכדים, דוד, נינים ובני נינות. ובני לבניך רוצים להזמין את החזן של בית הכנסת עץ החיים יוחנן. יוחנן. בה בה בה. נגילה הללויה, נגילה, נגילה הללויה, נגילה. כוסית ערק אולי? כן, אבל אני... אין בעיה, איך קוראים? מנחם ברוך בן שמואל וסימה קאופר. מי שברך הוא בן הקדושים. זה בדיוק, זה בצירוף מקרים. הוא יברך וישלח רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל. מנחם יהודה איתנה ונכונה, ברמה חברה, פסגיד הרפאת הנפש וכבר לגוף, אין לה רפאה נלו, אין לה רפאה נלו, בעבור שתרמו בעדו 300 שקל, שיהיה בשמחה, שהשם יזכה אתכם להשתתף בסוף השמחות. אמן. גם את שלך, שמחה תחייך, העולם לפניך. ושימחה. עוד הבא 100 שקל. יש ברך אבותינו הקדושים וברך. יצחק שרש. בן, יצחק בן. יצחק בן, שושנה. יצחק בן שמש זה 310, אבל אנחנו נסגור ב-100 שקל. בריאות איתן.
קטנה ונכונה. ונאמר אמן. עוד הבא. אני כותב לשם קדושת ספר תורה. לשם קדושת ספר תורה. 180. 200. רק היום. 200, מה? 200, פעם ראשונה. הכל בסדר? ברוך השם. ברוך השם, אין טעות. חבר'ה, אין. אתה יודע מאיפה הכיפה הזאת? אחת אתה צריך להשאיר, עוד שבע, אז אחת מהן צריך. הכל כף למד, זהו? אין עוד אחרת? כי נקחתי את האותיות הגדולות, כי לא יהיו לי בעיות בדברים. מי שבן אבותינו הקדושים מברך את שם הטוב. גיל בן שושנה. גיל בן שושנה. כן, כהן. כהן. כהן, כהן גדול. ברך אותי, מה? הוא כהן. כהן יבוא. כהן יקרים. שהשנה השם ייתן לו את הזיווג שלו ויזמין אותנו לחנוכה. במקצוע שהוא בחר. אמן. אמן. עוד הבא. ולאחים שלנו. 100 שקל עוד הבא. עכשיו אני לאר. שתיתי, אני לאר. לא שתית, אמר לי. נגערות. עזיזה בת מלכה, שהשם ימלא משאלות דיבר וטובה. עירו נחת מכל יוצאי חלציהם. זיווג טוב והגון לאיך? אילן בן עזיזה. אמן. השם ייתן לו בעזרת השם בקרוב. אמן. שהשם יזכה אותך להוליך אותו לחופה. אמן. זה מנדרום. זה מנדרום. מה זה? ברוך תהיה החתן ברוך תהיה החתן ברוך תהיה החתן ברוך תהיה החתן ברוך בן שאין ו... יצחק. בן יצחק. יצחק. אני כותב. שיריין. אני כותב. אתה שמת לב מה זה? כן. אליהו. שאין. בן שאין ויצחק. יצחק. למה? אתה יודע מה הפירוש? לא. תחשוב על זה. אתה יודע מה? 10 שניות. אתה אחרי? שהשם ישלח לו זיווג הגון אמן, אמן אמן ואימו לא יחיה ימים שנים טובות בעזרת השם השנה יוליכו אותו לחופה אמן ארבע אותיות השם ארבע אותיות בצלת מאה לא מאה ואחד מאה ואחד אני כאן מי שמלך אבותינו הקדושים אמן אמן ילדה רבקה בת כרמלה ילדיו ונכדיו אמן לרפואה שלמה, לבריאות איתנה ולכונה. תן ליעקב, תן ליעקב. יעקב! כבוד הרב. ביום שבת קודש, יום השביעי, יודוך היונאי, אדוני רועי. ביום שבת קודש, יום השביעי. כבוד הרב, סיבוב טוב. יש את המדרגות, תביאו. כאילו, זה העלייה הולכת ככה. רגע, רב אליהו, בעזרת השם יוביל את הילדים. אמן, אמן. נשאר לי שתי אותיות, נכון? לא יודע, אני לא יודע. עכשיו על המד האחרונה. זה עמד השתיים. לשם קדושת ספר תורה. מה, לא שרים בשביל אדון אליהו? השם יברך אותך. אמן, נכון, חיים לומר. יש לי פרשת שתיים. משהו מניסיון, כמו לכם, עשינו את זה. אה? אתה תתן? עוד אחת, עוד אחת. אז זהו. יש
יש לנו שתיים, אחד זה דורון את שם הטוב, דורון ונחמן ואין לכם בעבור מה אתה רוצה שיהיה לו? זאת אומרת, אישה יש לו כבר הכל יש אוח, ברוך השם אתה יודע מה, שהשם יתן לך מה שאתה צריך מלא משלות ובחר אמן, אמן, אמן זה שלמה אין לה רפא נעלה אין לה רפא נעלה שימו את זה למעלה. זכות הספר תורה יגן מעלה. מי שברך אמותינו, הוא יברך. ללידה קלה, כשורה ובנקל, כמו שאומרים הפסטים, כמו תרנגולת. תגיד אמן. מי שברך אבותינו הקדושים, הוא יברך את הבן של אברהם. עינב בן אברהם. בזכות שהוא מברך את אביו ואת אמו. וצביו וצבותו לאורך ימים ושנים טובות שירו ממנו נחת יגדלו אותו לתורה חופה ומעשים טובים ונאמר אמן רגע, אני קודם מקבל ערק, ראשי תיבות, קבל רינת עמך אוקיי, מי שברך אבותינו הקדושים מברך את רביב אמרת? רביב, בן חזי חזי או יחזקאל? יחזקאל כל האחד אחד, נו רגע, נטלי בת חזי נטלי בת יחזקאל ספר תורה נוי לינוי בת יחזקאל ניטל כבוד הרב לוקח את השביעי של פסח יונתן פולר שבעזרת השם השם ייתן לו בריאות השם יוציא אותו לחירות אמיתית ונראה אותו איתנו ואחרונים אחרונים חברים ובליה התחיל לשיר שיר אתם לא שמתם לב חיילים שלנו רבותיי בכל מקום שהם ילכו לשלום, יחזרו לשלום השם ישמור את התושבים בצפון הבן שלי סיפר שהיה שם קצת חגיגה השבוע שהשם ישמור אותם אז הנה עוד פעם לבליהו עושה שלום ודוד
ראש העיר, אין הכנסת ספר תורה שהוא לא נמצא בו. שהשם ישמור אותו, הוא לא נמצא איתנו פה בעיר, הוא נמצא בחול. לכן הוא שלח לנו את הנציג, ואנחנו רוצים לתת לו ספר תורה. שבזכות ספר תורה יקימו עולה של תורה פה בעיר. אמן. כן, נכון, זהו. הוא פעם היה ג'ינג'י, בכלל. גלגל את זה עוד קצת, תלך השמאלה, נו. Yeah.